הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם, עמודים רש וו עד רש ח. בפרשת פקודי אנחנו עוסקים ברצון שנקרא תפארת. למדנו אתמול שהממונה על היכל התפארת הוא רזיאל המלאך, שזהו, ההיכל הזה הוא היכל של משה רבנו. והוא היכל הנשיקין, דהיינו התעוררות הרצון, שכל הרצונות וכל הבקשות החזקות נמצאים בהיכל הזה שנקרא היכל הרצון. תחת רזיאל יש ארבעה ממונים, שהם מיכאל, גבריאל, רפאל ואוריאל, שעומדים לימין, לשמאל, למזרח ולמערב, דהיינו דרום, צפון, מזרח ומערב, כאשר מיכאל עומד לימין, שתפקידו הוא השפעה וחסד ולהיות סניגורם של ישראל, של גבריאל הוא לרפואה דרך אבל השלילה, דרך המכה, כמו מנתח, עונש כדי לרפא, ועדיף לקבל עונש מגבריאל מצד הטוב ולא לקבל את העונשים מהסטרה אחר כי הוא לטובת האדם, כמו אבא לטובת בנו. רפאל שהוא בצד המזרח, שהוא נועד לרפא חולים, כדי כל אלה שנענשו בכל ים בהיכל הרביעי, תפקידו לרפא אותם. ואוריאל מקבל את כל הבחינות הללו, וגם פועל גם לריפוי, אבל בעיקר המרכז הוא רפאל של הריפוי. כל אלה באו כדי להגדיל את כוח ההשתקות של האדם. לכל אחד מארבעת הממונים האלה יש לו עוד שתי מלאכים שמתחתיו, כך שיש עוד שמונה מלאכים מתחת הארבע, כל אחד שתיים, וכל אלה יחד הם 12 ממונים שתחת רזיאל המלאך, שרזיאל המלאך אחראי, הוא הממונה הראשי של היכל הרצון שנקרא התפארת. כאשר נכנסים להיכל הזה, הוא כמו הפרדס, ועל זה למדנו במסכת חגיגה בגמרא, בדף י' עמוד ב', שארבעה נכנסו לפרדס. מי הם? רבי עקיבא, אלישע בן אבויה, בן זומא ובן עזאי. כל אחד מהם נכנס לבחינה אחרת בתוך ההיכל הזה, שאמרנו שיש ארבעה ממונים. אז רבי עקיבא נכנס למקומו של מיכאל לקו ימין. ורבי עקיבא שנקרא החסיד שבא מצד ימין, והוא נדבק ברצון הלב באהבה רבה. מה זה אהבה רבה? זה חסד דאצילות. ויש גם אהבה תחתונה שנקראת מלכו דאצילות. ונדבק, הדביק אותם יחד, עליו והשלים את האהבה הקטנה שנקראת המלכות באהבה גדולה שנקראת חסד. ועל כן הוא מת באהבה ויצא נשמתו ואהבת. לעומתו, מצד הגבורה, שזה דין קשה, קו שמאל, גבורה, המלאך גבריאל, לשם נכנס אלישע בן אבויה. והוא נענש. בצד שמאל, ששם הוא יסוד האש, ירד בו ולא עלה. פגש בסיטרה אחרא, או שם זה כנגד זה, פגש בסיטרה אחרא שנקרא אל אחר, ונמנע ממנו תשובה, ונגרש משום שנדבק, נתדבק באל האחר הזה, ולכן קראו לו אחר. דהיינו נדבק בבחינת האחוריים, בבחינת התאווה של האדם, במקום ללכת לצד הפנים. בן עזאי, הוא ירד למקום המלכות שנקרא אפר. הזוהר מקדים אותו לפני הסדר הרגיל, שקודם היה בן זומא, אחר כך בן עזאי. לא לפי הסדר שם. אבל לפי סדר הספירות, צריך להיות בן זומא לפני בן עזאי. אבל בן עזאי ירד ליסוד האפר שהיא בחינת מלכות. לכן הגיע לשריפת אש שבאפר. בדינים שבו.
והוא נטבע באפר ההוא ומת. אבל זה היה לו תיקון, שכתוב יקר בעיני השם המוות לחסידיו. שמת כשהוא חסיד, לא פגם. היחיד שפגם הוא אלישע בן אבויה, אחר. בן זומא ירד ליסוד הרוח. אז כנגיד התפארת. ופגש ברוח אחר, שבא מצד התאומה, היה צריך להתגבר עליו. שהצד הזה נקרא פגע רע. משום זה פגע בו ולא נתיישב בו. דיינו שנפגע, וכולם, כל ארבע לא ניצולו מהעונש. אבל העונש היה כדי לתקן, חוץ מאשר אלישע בן אבויה שהוא צריך לתקן אותו, ונתקן אותו באלף השביעי. הרב יהודה פתאיה מספר בספרו שהוא ניסה גם הוא לתקן, ודיבר עם מלאכים, מה התיקון של אלישע בן אבויה, שם דברים מדהימים. על זה אמר שלמה, יש הבל אשר נעשה על הארץ, שיש צדיקים שמגיע אליהם כמעשה הרשעים. כי משום שאלו ירדו במדרגות, אלו נענשו. כך אומר הזוהר, מה הכוונה ירדו? יש כלל. הערת חוכמה צריך לקבל ממטה למעלה, לא ממעלה למטה. את השמאל צריך לפעול ממטה למעלה. מכיוון שעצם הערת החוכמה היא בגבורה, לכן אלישע בן אבויה שירד בשמאל, הוא ירד ולא עלה. אחרים יש להם רק התקללות של החוכמה, שזה וגדר חוכמה. אבל הם ירדו, כי קיבלו גם את החוכמה הזאת ממעלה למטה, אבל השבירה לא הייתה כל כך חזקה, אלא רק כשהם הסתלקו. אבל רבי עקיבא נכנס בשלום ויצא בשלום. מדוע? כי קיבל מבחינת החסד, ממטה למעלה. זאת אומרת, כל פעם כשמגיע אלינו תענוג, אם אנחנו מסוגלים לדחות את התענוג ולפעול את האמת, והתענוג יתקבל אגב האמת, שמה היה האמת? רצון לדבקות. וחסד הוא בחינת הדבקות. אז אם אנחנו באים מתוך רצון לדבקות, אז אפשר לעשות את התיקון. עשרה הוגי מלכות אלו, הם באו להשלים את הרוח הקדוש. דהיינו את 10 ספירות של זירנפין, שבהם הייתה שבירה בעולם הנקודים. איך מתקנים את השבירה? על ידי מחשבה. עולם המחשבה שהוא עולם הצילות. המחשבה בנויה משורש והכאה. שורש והכאה. השורש של כל המחשבה הוא נקרא כתר, שנקרא אמונה. והמחשבה היא התמודדות בין חוכמה לבינה. ומהניצוצין שיורדים בין חוכמה לבינה, יש תיקון. הוא זורק את הניצוצין האלו לפרטים של אותה מחשבה, שנקרא המשך ניצוצין, ומתקן ומברר את הפסולת מתוך המחשבה, ואז היא נבררת. כך מתקנים. למה? לשח ניצוצין? כי זה היה בשבירת הכלים, היו 4 מלכים, היו 8 מלכים, והיה 4 בחינות לכל מלך, שזה 32, וישנם 10 ספירות, 32 כפול 10 זה שח ניצוצין. אלה שח בחינות שהם גם כנגד. טוב, זה נעזוב. זה לומדים בחלק זה, מי שרוצה להעמיק בזה, על כל עניין השבירה, אבל המחשבה צריכה לברר. והמעשה תומר במחשבה כדי לברר. ואיך המחשבה צריכה להיות? אגב, יסוד האמונה. אם לא דרך זה, אי אפשר יהיה לתקן. מה עושים בדיוק בתיקון? ואיך מתקנים? ומה תפקיד הגוף? ומה שולט על מה? ואיך צריך להתנהל? ממה מותר לשמוח? מה נכון לאכול? על מה לעשות? איך לארגן את החיים כך? שנתקן את כל הבחינות של הניצוצין האלה מתוך הפסולת, זה נראה בעזרת השם בשיעור הבא. עד כאן היום, תודה רבה.